אומר רבנו הארי הקדוש, שעיקר גלות מצרים הייתה גלות הדעת. מה הכוונה גלות הדעת? מובא בספרים הקדושים שגלות הדעת זה מסך ומחיצה, חציצה בין המוח ללב. פירוש הדבר שגם אם אנחנו יודעים יסודות, אמונה והשקפה, ולא רק שאנחנו יודעים, אנחנו אפילו יכולים למסור על זה שיחות, לכתוב ספרים, אנחנו חכמים. כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה כולה. אבל עיקר תיקון הגלות זה שמה שאנחנו יודעים יאיר לנו בתוך הלב. וזה מה שכתוב בתורה, וידעת היום והשיבות אל לבביך כי השם הוא האלוקים. להאיר את כל הדעת, את כל הידיעה הזאת, להאיר בתוך הלב. הגלות זה כשזה לא מאיר לנו בתוך הלב, והגאולה שזה מאיר לנו בתוך הלב. הרבה פעמים אנחנו יודעים בתפילת 18, אנחנו עומדים מול הקדוש ברוך הוא, עולם האצילות, אנחנו במקום מאוד גבוה. איפה הלב נמצא? בכזה חשיכה, בכזאת הסתרה. לכן הפנימיות של הגלות זה החשיכה בלב. אין חיות, אין אור, אין שמחה, אין אהבת השם, אין יראת השם בתוך הלב. זה המהות של הגלות. כל יציאת מצרים זה עניין להוציא את הלב מתוך החשיכה. לכן, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לזכות להאיר את זה בתוך הלב? אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. התפילה זה השיחה עם הקדוש ברוך הוא. והתפילה היא בבחינת המים שנוקבים את הסלע. כשנופלת טיפה על הסלע, אף אחד לא יראה שיש איזה חור בסלע, איזה נקב. אבל עוד דיבור ועוד תפילה ועוד התחזקות, אנחנו נוקבים את הסלע. ובאמת, גם התפילות שלנו לא יכולים לנקב את הסלע. לא יכולים להוציא את הלב שלנו מהגלות שלו. רק מה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, בשעה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא ומתחזקים ברצונות, בכיסופים, להוציא את הלב שלנו מהגלות, בסופו של דבר מתקיים בנו, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. מה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא רואה את הרצונות שלנו, הוא שומע את הדיבורים שלנו איתו, הוא בעצמו בא וגואל אותנו. לא אנחנו יכולים לגאול את עצמנו ממצרים, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו בא וגואל אותנו מתוך מצרים, וזה מה שכתוב בהגדה של פסח, גילוי שכינה. גילוי שכינה זה גילוי האור האלוקי בתוך הלב שלנו. וגם אנחנו עכשיו בבחינת גלות מצרים. מצרים זה מיצרים, זה גבולות. היצרה סוגר את הלב שלנו בגבולות שלו, לא נותן לאור האלוקי להאיר בתוכנו. אנחנו מפחדים, אנחנו עצובים, אנחנו כועסים, עובר עלינו כל מיני תהפוכות בתוך הלב, לא מרגישים את האור של השם. ואנחנו ממשיכים להגיד עוד תיקון הכללי, עוד שחרית, עוד התבודדות, עוד דיבורים הקדוש ברוך הוא, מגלים לו את זה. כשהקדוש ברוך הוא רואה את העקשנות שלנו, הוא בעצמו בא וגואל אותנו. לכן, כשאדם רואה שהוא לא יכול לפעול, לא צריך להיפול בדעתנו מזה, לא להתייאש ולהיות עצוב מזה. למה? מכיוון שברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו מתחזקים, יום יבוא הרגע והזמן, והקדוש ברוך הוא בעצמו יגאל אותנו מכל זה.